Now the last speaker of this, this session is Professor Shmuel Feiner, who is the teacher of modern Jewish history at the Department of Jewish History and Contemporary Jewry here at Bar-Ilan University. He's the author of many books. The last one so far is the first of two volumes entitled The New Age, 18th Century European Jewry, 1700 to 1750, that has been just published in Hebrew by the Zalman Shazal Center, and the second volume is coming soon. Professor Feiner is also a well-known, the leading authority on Jewish Enlightenment and on secularization. Of his many books, I would like to single out the very important study of the Haskalah and history and his book on the Jewish Enlightenment. The presentation today is entitled Jewish Secularization at the Threshold of the 20th Century between Feuerbach and Kafka. This will be in Hebrew, and I should add that this Jews and Other Poles turned into Jews and Others in the title of this session because of Kafka. אז קודם כל, אני צריך להתנצל. אנחנו בעידן שבו אסור להתנצל במדינה הזו, ולכן התנצלות היא מעשה חתרני. אז קודם כל, אני מדבר עברית, בכנס שרובו אנגלית. יש לי סיבה, גם קשורה לגרשון ומשה. במשך מספר שנים זכיתי להיות חלק מהחבורה שהדביקו לה את הכינוי האמריקאים במחלקה שלנו. עכשיו, אחרי ש... שני עמיתיי פרשו, ואחרי שהתווית הזו כבר איבדה את החן שהיה לה ואת המשמעות שהיה לה, אני יכול לחזור לשורשים ולדבר עברית. אז תודה, אני משוחרר מהחבורה האמריקאית. התנצלות שנייה, אני כמובן לא נמנה על חוקרי פולין המובהקים, ומכיוון שאני גם המכשול האחרון בין הקהל הנכבד ובין הדברים שכולנו רוצים לשמוע מאחד מחתני השמחה, ממשה, אפשר אולי לראות בדברים שלי יותר דרשה מאשר, מאשר הרצאה האקדמית שיש בה חידושים רבים. אז משה וגרשון לא רק ידידים טובים במחלקה הזו במשך שנים, אלא גם בני שיח אקדמי ומקור להשראה, כל אחד בדרכו, ולא מעט אתגר למחקר שלי. ועל כן בחרתי בהרצאה בכנס לכבודם להתייחס לשתי שאלות שכל אחד מהם העלה, והן מפגשות לדעתי בכותרת הזו חילון שנתתי להרצאה. גרשון התמודד עם שאלת החילון בתמונת המראה שלה, בעיקר במחקר הענף, המדוקדק, המתועד כל כך, על היהדות האורתודוקסית של פולין ורוסיה. הוא שאל מהי המשקל היחסי של האורתודוקסים, האם שליש בלבד ערב השואה, האם רוב מוחלט, הנכון הדימוי של אוכלוסייה יהודית מסורתית חזקה ודומיננטית, ואם כך, אז כיצד להסביר את התחושה של המנהיגות האורתודוקסית שיהדות הולכת ונעלמת, ושהם במגננה מפני החילון, האם זה היה דימוי, האם זו הייתה מציאות, ומשה שהתייחס לחילון מקבל את ההנחה המקובלת שבוודאי לאחר השואה האורתודוקסיה נמצאת בנסיגה. החסידות נראתה גוססת, החילוניות נראתה מנצחת. אך הוא גם מפנה את תשומת ליבנו לתבניות ונרטיבים שהכתיבו גרסאות שונות שמתה היסטוריה לתופעה הזו. מצד אחד זו הלאומית שסיווגה את החילון בהתאם לתבנית דו-קוטבית של תרומה לקיום היהודי או תרומה להתפוררות הסולידריות והזהות, וזו הקולטוריסטית, שנייחס אותה בעיקר לסלו ברון ולגרשון כהן, שביסודה עומד פרדוקס שבעת החדשה פעלו ופועלים כוחות של מסורת וחידוש בו זמנית, ורק כך בעצם נשמרת הזהות היהודית, ורק כך מתוך המלך הזה שורדים היהודים. אז שתי השאלות האלה מהמחקרים השונים נפגשים כאן, אני חושב, בסוגיית החילון. אבל החילון הוא היום
מושג מאוד מאוד בעייתי, גם כתחום מחקר וגם בכלל בתוך השיח הציבורי. והשאלה כל הזמן עולה, אם בכלל רלוונטי עוד, שנדבר על חילון בעידן שהוא פוסט-מודרני, שבו הדת נראית דווקא בתחייה, נראית כמנצחת, כאשר האורתודוקסיה נראית כמנצחת ופורחת ומשגשגת, כשהחסידות השתקמה, כאשר אנחנו עומדים בפני תופעות רבות של חזרה בתשובה, גם בחברה היהודית, כמובן גם בחברות אחרות, כך שאולי לאור העידן הפוסט-מודרני, גם התזה המסורתית, הוותיקה, שמציירת את העידן המודרני כקריסה של המסורת, דורשת איזשהו עיון מחדש בתופעת החילון. אז אני מאמין גדול בחילון. אני מאמין שלחילון היהודי בכלל, וזה של יהדות מזרח אירופה בפרט, יש היסטוריה. ואני גם סובר שאת ההיסטוריה הזו כמעט ולא כתבו עדיין. יש כבר יסודות, אפשר להתחיל, אפשר להיאחז במחקרים, גם של משה וגם של גרשון, כדי לכתוב את ההיסטוריה הזו, ודאי שהיסטוריה חברתית כמעט ולא קיימת של החילון. ואני גם חושב שהחילון הוא גם תהליך היסטורי שאכן התרחש, גם נרטיב, שעומד לצד כמובן נרטיבים חלופיים, אבל גם פרספקטיבה מאוד טובה להיסטוריה של העת החדשה בכלל בתולדות היהודים. אז אני שמח על ההזדמנות לחלץ לכמה דקות מהמאה ה-18 שבה אני חי לאחרונה בעיקר, ולהאיר דווקא את מפנה המאות 19 ו-20, ולהציץ על היבט מאוד אינטימי, שאני עושה את זה נקודת המבט של הלא מומחה דווקא לתקופה, לנושאים ולדמויות הספציפיות, כאשר אפשר לראות מאותה נקודת מבט לא את תזת החילון המפורסמת שאומרת שאכן התרבות, האנושות, המדינה, הכל הולך לכיוון בלתי הפיך של קריסת הדת לכיוון האור והניצחון והקדמה, אלא סיפור שהוא מאוד כואב, שהוא רווי בתסכולים, רווי במבוכות. החילון דווקא כחוויה, כחוויה יהודית שהיא טראומטית, שהיא מדממת, ושיש לה לדעתי משקל היסטורי לא מבוטל. אבל תחילה לאיזשהו מבט על ראשוני, ראשוני מאוד, לא מדויק, כבר התייחסתי לזה כמה פעמים, ואני חושב שמאוד חשוב לחזור אל התעודה המיוחדת הזו, שאותה חיבר בראשית המאה ה-20 ארתור רופין, שנתן נקודת המבט שלו, זה מאוד אימפרסיוניסטי, לא בהכרח בנוי על סטטיסטיקות מדויקות, נתונים ראשונים לגבי מצב החילון בעם היהודי בראשית המאה ה-20, כאשר בתמונה שהוא צייר מתוך כ-12 מיליון יהודי העולם, מחציתם הם אורתודוקסים, לדעתו אלו הם המוני היהודים ברוסיה ובגליציה שהתחנכו בחדרים שרמת המחיה שלהם נמוכה. עוד רבע הגדיר רופין כטולרנט, כמי שהדתיות שלהם כבר נסדקה, ואותם הוא מזהה במהגרים במזרח אירופה בשלהי המאה ה-19 וראשית המאה ה-20. את הרבע האחרון הוא מחלק לחופשיים ולעדתיים או לא דתיים או אנטי-דתיים, שברובם הוא מזהה כיהודים ממרכז ומערב אירופה, מהמעמד הסוציו-אקונומי הגבוה ביותר. אבל מה שחשוב בתמונה הזו, שלפחות מנקודת המבט שלו, גם אם עוד אי אפשר לאשר את זה, כמו שאמרתי, כי אין מחקר משמעותי שיכול לאשש או להפריך את הנתונים האלה ואת התמונה, אבל התמונה היא בהחלט מעניינת. זאת אומרת, על סף המאה ה-20, כמחצית מהעם היהודי כולו, כבר נמצא בתהליכי חילון מסוימים, על ספקטרום יחסית די רחב, ממה שהוא קורא הטולרנטים למה שהוא קורא העדתיים או הלא דתיים בצד היותר קיצוני. אבל אני חושב שמעבר לתמונת המצב הזו,
כדאי לתמוך אותה באמת מתוך הצצה לחילון שהוא יותר אינטימי, לחוויה שהיא חוויה מטלטלת ואישית. ופה בינתיים לפחות המקורות שהם זמינים והם גם מוכרים לחלק גדול מאיתנו, המקורות הם דווקא ספרותיים, וזה לא מפתיע שדווקא הסופרים, המשוררים, אנשי הרוח של סוף המאה ה-18, ראשית המאה ה-19, הם שנתנו ביטוי, הרבה פעמים ביטוי אוטוביוגרפי, אבל בתוך הביטוי האוטוביוגרפי הזה, הם גם נתנו לנו תובנות כדי לפרש מה בעצם קרה מבחינה היסטורית. ולכן חשבתי פה להעמיד זה מול זה, שני טקסטים באמת מוכרים, שאני אצטט מעט מתוכם, מתוך לאן של פיירברג ומתוך המכתב אל האב של, של קפקא, שניהם טקסטים מסוף המאה ה-19 וראשית המאה ה-20. אז אני חושב שבקהל הזה רבים כבר קראו את לאן של פיירברג, זאב פיירברג, אותו בחור צעיר, רק בן 24 כאשר הוא כתב את הסיפור הזה. הוא מתבונן אל החברה היהודית מתוך נובוגרד וולינסק שבאוקראינה, ומתאר בעצם את הדרמה של החילון תוך התמקדות בסיפור המאוד דרמטי על אותו נחמן שהופך להיות נחמן המשוגע בסיפור, אחרי שהוא עשה מעשה מזעזע וחילל את יום הכיפורים בכיבוי נר בבית הכנסת. והסיפור הזה שאת הצלחתו בעצם צריך לייחס למסר הציוני המובהק של הסיפור, לכן הסיפור נכנס לפרדיגמה הלאומית, אם נרצה, ומתאים לאותה פרדיגמה של חילון שנבדק על פי האם הוא תורם או לא תורם לזהות היהודית. בכל אופן, הפתרון שם הוא באמת פתרון ציוני, פתרון בעלייה לארץ ישראל, אבל לדעתי זה באמת הרבה הרבה מעבר לזה. אז נקשיב לכמה שורות מוכרות, כאשר נחמן אחרי המעשה הנורא שהוא עושה, יושב בית הכנסת, נשען אל עמודו, פניו פני להבים, עיניו מפיצות אש זרה, כעיני משוגע באמת. הוא רואה ומרגיש את חורבנו. יודע הוא כי ברגע הזה הרס את אשר בנה ואת אשר בנו למענו כל ימי חייו, הוא נפל הפעם לשאול תחתית. כל כבודו, כל עושרו שקוע בתאום עמוק ונורא, הוא רואה לפניו עתיד שחור ואפל מאוד. פה ברגע הזה החל לחיות חיים אחרים, ומי יודע מי ימנה את הפגעים הרעים אשר יביאו לו החיים החדשים. הנה ברגע אחד היה לאומלל, ומה נורא מצב זה, אבל מדוע? למה קיבה את הנר? המחשבה הזו מדכה את רוחו עד מאוד. למה המית על אביו היקר לו מחייו? שואה נוראה וחרפת עולם כזאת. קין הרג את הבל אחיו, הוא הרג את אביו. המחשבה הזו מנקרת בו, והוא אומר, אומלל אנוכי, כי בן אני לעם, אשר אין לו דבר בעולם מבלעדי הדת. כי רק שני דרכים לפניך, ילחם בעד הדת או נגד הדת, ואני, אין חפץ אני להיות איש חופשי. לא זאת היא מטרת חיי, להילחם בעד הדת או נגדה. שאיפות אחרות אני מרגיש בליבי, ומעשים אחרים אני מבקש לי בעולמי, בקרב עמי. האבא מוצג כרב בקהילה, שמוריש, הוא אמור להוריש לבן את תפקידו, והוא בוגד בו. האב מציג בפני הבן שלו תמונה מאוד מאוד אפלה של מצב הדת במזרח אירופה בשלהי המאה ה-18. הוא אומר לו, אתה בני דור שמיני לרבנות, והיום הבית, בית המדרש, שמן ורק, אין דורש ומבקש את השם, בני הנאורים התפרדו אל השקולס, עובדים מהם את העבודה הזרה של אותו הדור, אוי לנו שכך הייתה בימינו, המחנה שלנו מתפורר, ואנשים אין לעמוד בפרץ. הוא מטיל עליו את המשימה, ואותו נחמן אומר, אני לא רוצה לקחת על עצמי את המשימה הזו, אינני חפץ להיות שומר הקברים, אינני חפץ להיות איש צבא משונה כזה בחי, שאבא שלו הוא המפקד, הוא אמור להעביר את התפקיד הזה לבנות, אני חפץ לחיות ככל האדם. כלומר, המשבר האישי הוא יחד עם המשבר הקולקטיבי,
החילון כאן, אם אפשר להדביק את התבנית הזו למה שעובר, עובר את הדמות הספרותית הזו, וגם לזהות בה קצת אלמנטים אוטוביוגרפיים מחייו של, או המהפכים שעבר פיירברג עצמו בחייו. בכל אופן, התמונה היא תמונה מאוד טרגית. הגיבור לא יכול שלא לאבד את אמונתו, אלו ספקות שמנקרים, הוא קרא ספרים, הוא הגיע למחשבה כזו שאין לו עוד אלוהים, אין לו עוד אלוהים בחייו, אבל עדיין ותחושת האובדן היא מאוד מאוד חזקה, מאוד מועצמת, לפחות כך פיירברג מציג את נחמן, וכאן באמת קטע מכונן בתוך הסיפור הזה, כאשר נחמן מספר איך זה קרה לו, איך הוא איבד את אמונתו, בליל חשבון הנפש, כאשר נודע לו פתאום כי נהפך לאחר, שלא ברצונו וידיעתו, וכליבו ומוחו אינם עוד ברשותו, הוא איננו עוד אדון להם להטותם לאשר יחפוץ, ובקומו מעל משכבו בבוקר ידע כי קם בלי אלוהים, ביום הוא לא התפלל, לא הניח תפילין, לא קרא את שמה, ולא ברך את ברכת המזון, וברגע הזה הוא מתפלל לאלוהים שהוא כבר לא מאמין בו, והוא אומר, מה מאושר הייתי לולי, יכולתי להאמין, כי אלוהים בשמיים הוא רואה צערי ומבין את מחובי, מכיוון שיש לזה מחיר גדול, והמחיר הוא מחיר ההתנתקות, הזרות מחברת הרוע. אז מצד אחד, אם תרצו כעדות היסטורית, הסיפור הזה אמור להתרחש בשלהי שנות ה-70 עד סף שנות ה-80, אפשר לתעד פחות או יותר על פי כל מיני עזכורים מתי זה קורה, זה לא קורה ממש בסוף המאה, זה קורה קצת לפני הסופות בנגב, אחר כך הוא מזכיר גם את זה, כחלק מהתפתחותו של נחמן לקראת אותו ציוני, אבל אז אם זה תיעוד, מצד אחד הוא יחיד והמעשה שלו לגמרי לא לגיטימי והוא נחשב משוגע אם הוא עשה את הצעד הזה, מצד שני, התחושה של האבא שבית המדרש שמם, יכול להתכתב עם דברים שאנחנו מכירים מביאליק מסוף המאה, המתמיד ועוד, והוא מתאר את אותה תחושה של חילון בכל מה שנוגע ללימוד התורה, בבתי המדרש, וגם משהו מאוד מאוד אינטימי ומאוד מאוד אישי. ובתוך החשבון הנפש האישי מופיע באופן מאוד מאוד מרכזי המוטיב של רצח האב. כלומר, מה שקרה כאן זה נתק של שושלת הדורות וגם תחושה של מעשה נורא שהוא ביצע באבי, מכיוון שהוא בהתחלה הסתיר ממנו אותה, את זהותו, את היותו למעשה כופר, שהוא איננו הולך להמשיך את דרכו. בפתיחה של הסיפור אגב, נאמר שזה סיפור שהוא שומע, מספר, מאימא שלו, והכל סביב כללה של הרבי מצ'רנוביל, זה מין סיפור חסידי, מכיוון שאביו של נחמן לא האמין בו, אז אותו צדיק, אולי, ראיתי את זה באחד המקומות, ברוך השם טברסקי מצ'רנוביל, זועק, הדור אינו מאמין בי, ולכן תש כוחי. כלומר, איזושהי תודעה עצמית, מציאות, ברור שהתחושה היא שנמצאים באיזשהו תהליך מאוד מאוד דרמטי, מאוד מביך ומאוד מערער את היציבות. ומאוקראינה של פיירברג ומילאן, אני באמת קופץ לבין דורו במרכז אירופה, לקפקא, קפקא בפראג, לאותו חיבור שלא התפרסם כמובן בימי חייו, חיבור משנת 1919, מכתב אל האב, שנמצא לו בתרגום עברי נהדר, והוא מסמך חשוב להבנת קפקא, ואני לא מומחה כמובן לעניין ולנפתולי נפשו, אבל משהו שם צד את תשומת ליבי, ולדעתי הוא באמת משמעותי, אם אנחנו רוצים לקבל את הרושם, ואולי אפילו תובנות היסטוריות לגבי תהליך החילון, ואפילו להעמיד פה את מה שקורה במזרח אירופה מול מה שקורה במרכז אירופה, ולעשות איזושהי הקבלה.
אז לקפקא היו יחסים קשים מאוד עם אבא שלו, האבא הדומיננטי, אנחנו כולנו יודעים, החזק, הבטוח בעצמו, וקפקא כותב, ניסיתי הכל, וגם ביהדות לא מצאתי הצלה ממך. אולי שם היינו יכולים למצוא שפה משותפת. והדעת הנותנת שמפה בעצם יכולה לבוא הצלה, הצלה ליחסים שלנו, יחסי האבא והבן. יתרה מזו, הדעת נותנת שאינו יכולים למצוא זה את זה ביהדות, או אף לצאת ממנה לדרך מאוחדים. וכאן בכתב השמה שנראה די מפתיע. אבל איזה מין יהדות קיבלתי ממך? במרוצת השנים היו לי בקירוב שלוש גישות שונות כלפיה. בילדותי האשמתי את עצמי, מוטיב ההלקאה העצמית והאשמה העצמית היא כמובן מאוד מרכזית להבנתו של קפקא. בילדותי האשמתי את עצמי שאני הולך די לבית הכנסת, אני צם וכו'. הייתי סבור שלא לי עצמי אני עושה עוול בזה כי אם גם לך. ורגשי האשם חלחלו בי. התבגרתי ואז הבנתי, ואחר כך בחוטי לא הבנתי איך זה שאתה, שיהדותך שווה כקליפת השום, יכול לבוא אליי בטענות שאיני מתאמץ ולא מתוך דרך ארץ כלשונך לקיים גם אני משהו דומה ללא כלום הזה. אז זה לא בדיוק נחמן מול אביב, אלא אומר, אתה בעצם ציפית שאני אמשיך אותך ואקיים את יהדותי, אבל היהדות שהצעת לי היא יהדות שלא כלום. ככל שיכולתי לראות, זה באמת לא היה כלום. בדיחה, אפילו לא בדיחה. ארבעה ימים בשנה היית הולך לבית הכנסת, ושם על כל פנים היית קרוב יותר אל האדישים, אל האנשים שהתייחסו לזה, מאשר לאנשים שהתייחסו לזה בכובד ראש. ומה הייתה החוויה שלי בבית הכנסת, אומר קפקא, שהייתי ילד והכרחת אותי לבוא ארבעה ימים בשנה? שיעמום. העברתי שם את השעות הרבות בפיוקים, בנמנומים. שיעמום כזה כמדומני, אומר, לא נפל בחלקי אחר כך, אלא בשיעורי ריקוד. מעניין את ההבחנה, השתדלתי לשמוח ככל האפשר במעט הגיוונים שהיו שם. למשל, פתיחת ארון הקודש, שהזכירה לי תמיד את דוכני הקליעה, שגם שם, שקלעו בול, נפתחה דלת של תיבה, אלא ששם תמיד יצא מהתיבה משהו מעניין, ואילו כאן יצאו שוב ושוב רק הבובות העתיקות חסרות הראשים. דימוי כמובן קשה, אבל גם הייתי גם מפוחד מאוד, הוא אומר. פחדתי מהאנשים שהתחככו בי וגם פחדתי שמה אני עשוי להיקרא לעלות לתורה. שנים רעדתי מפחד מפני האפשרות הזו. הוא גם מספר על הבר מצווה שלא חייבה אותו לעלות לתורה. הוא מבקר את המצב בבית, הוא אומר זה בבית הכנסת, בבית המצב היה עוד יותר עלוב. שום דבר מבד סדר הפסח שנהיה יותר ויותר קומדיה. זה תוכן האמונה שהנחלת לי. ולא הבנתי מה יש לי לעשות בתוכן הזה, חוץ מלהיפטר ממנו מהר ככל האפשר. חשבתי שאם אפטר ממנו, דווקא אז אעשה מעשה מובהק של דרך ארץ. בשני המקרים, פייבר וקפקא, המתח כאן הוא בין האב והבן. הבעיה המרכזית היא הבעיה של הנחלת המורשת. זה כמובן לא אותו דבר. אבא של קפקא נמצא על ספקטרום החילון במקום אחר לחלוטין מאשר היה אבא של הגיבור נחמן של פיירבר. אבל עדיין זו הסיטואציה, הבן רוצה לרצות את האב, אבל בעצם הוא מבין שהוא לא יכול לעשות הרבה או לא רוצה לעשות הרבה במורשת הזו שהוא קיבל. ואז קפקא גם הופך להיות מעין היסטוריון ונותן לנו גם תובנה. פיירבר דיבר על כך שהשקולס, החינוך החדש, האפשרויות החדשות שנפתחות בפני הצעירים של מזרח אירופה בשלהי המאה ה-19, הם אלו שגורמים להתרוקנות בתי המדרש. קפקא שנמצא כמובן במקום אחר ובשלב אחר על הסקאלה הזו של החילון, הוא אומר ככה, אתה, אבא שלי, באמת עוד הבאת איתך קצת יהדות מן הקהילה הכפרית הקטנה, דמוית הגטו. אמנם לא הרבה. וגם המעט הזה נשחק עוד קצת בעיר ובשירות הצבאי. ואף על פי כן, הרשמים והזיכרונות מהילדות עוד הספיקו איכשהו לחיים יהודיים, ונתנו לך איזשהו ביטחון עצמי. כלומר, אתה יודע מה לעשות בבית הכנסת, אבל אני כבר
לא יודע. כי גם בכך, במה שאתה עוד הבאת, היה מידה לא קטנה של יהדות. אבל מבחינת הילד, מעט מידה לצורך הנחלתה מדור לדור. זו כאן בעיית היסוד. ובזמן שמסעת אותה הלאה, מה שציפית ממני, היא נגרה וקלטה כולה. במקצת מפני שאלו היו זיכרונות נעורים שלא ניתנו להנחלה, ובמקצת בגלל אישיותך המהלכת אימה. כן, אז אומר, איך יכולת לחשוב שקומץ הדברים התפלים שאתה עושה בשם היהדות, מתוך הדישות שעל מה התפלותם, יכולים להיות בעלי משמעות עבורי, לגביך, הייתה להם משמעות כמזכרות קטנות מימים עברו. אתם רצית להביא אותם אליי, אבל גם מבחינתך כבר לא היה לזה ערך בפני עצמו. והוא אומר, אתה בעצם מייצג את דור המעבר היהודי שהגר מן האזורים הכפריים, שעדיין היו דתיים יחסית, אלה הערים. יש לנו גם איזושהי תובנה היסטורית מה קרה במהלך הדורות, מי שחי באזורים הכפריים, עבר לעיר, העיר היא מקום שבו החילון הרבה יותר משמעותי. אז הנה יש לנו פה שני חלונות, שני תובנות, שני מקרים מאוד כמובן אישיים, מאוד ייחודיים, אחד קפקא מדבר על עצמו, אחד פיירבר בונה לעצמו גיבור, וכמובן אי אפשר לסמך שתי תעודות כאלה בלבד, למדוד היקף ועומק של חילון, ולהסיק מסקנות נחרצות, ואפילו אי אפשר לומר אם זה באמת מבסס את התובנה הזו של רופין לגבי המבנה של החברה היהודית בכל מה שנוגע ליחס לדת, ומה בעצם זה אומר לגבי החלוקות הדמוגרפיות, הגיאוגרפיות ועוד של החילון. אבל בכל אופן, התעודות האלה מאירות כמה היבטים של החילון היהודי, וגם מנקודת מבט שוב, מאוד אינטלקטואלית של סופרים, וכמובן גם מנקודת מבט גברית, יש עוד הרבה מה לעשות במחקר החילון לגבי החילון בתוך הבחנה מגדרית, אבל שוב, משהו חשוב אפשר להפיק. קודם כל, החילון היהודי, לפחות לפי התעודות האלה, ואני, יש עוד נוספות, משמיע קול של זעקה. מתוך הטקסטים, החילון מהדהד כחוויה. זה לא תהליך פילוסופי תמיד, זה לא תהליך אינטלקטואלי תמיד, וגם כאשר זה כזה, כמו במקרה של נחמן, הוא מותיר אחריו תחושה של אובדן, מבוכה והרבה מאוד תסכול. גם בהקשרים המאוד שונים של קהילה באוקראינה, גם בהקשריה של חברה יהודית בורגנית בפראג, הרגשות כאן מאוד מאוד סוערים. והחילון, אם תרצו, הוא כואב בכל ההקשרים, לפחות לפי שתי התעודות האלה שהבאתי. ובשני המקרים, כאן אני חוזר למה שכבר אמרתי, החילון הוא בכישלון, בהנחלת המורשת הדתית מדור לדור, והמתח בין אב לבן מעצים כאן את התחושה המאוד טרגית של הדברים. אני, למד השנה סמינר על חילון, שומע כל הזמן את הטקסט שבו אני בדרך כלל פותח סמינר על חילון, את הדברים הקשים של ניטשה במדע האליז על האיש המטורף שמספר לכולם שרצחנו את האלוהים. זה אנחנו כולנו יודעים, את האמירה הזו של ניטשה, אלוהים מת, אלוהים נרצח על ידינו, שלי המאה ה-19, אבל אם קוראים קצת יותר, מגיעים לתובנה הרבה הרבה יותר חשובה, כי אם אלוהים מת, עבדה האוריינטציה. לא יודעים מה למעלה ומה למטה, אומר ניטשה, אתם לא יודעים, מתחיל להיות קר לנו, איפה השמש, איבדנו את השמש, אנחנו לא יודעים לאן אנחנו הולכים, לאיזה כיוון, מה בכלל יכול לתת אחיזה לאדם בחייו. וחוויות האלה מהדהדות גם בטקסטים האלה, גם בחילון היהודי של שלהי המאה ה-19 וראשית המאה ה-20. אז לסיום, בחזרה לדברים שבהם פתחתי. לדעתי בשני הטקסטים יש חיבור, אולי גם תשובה מסוימת, לשאלות של גרשון ומשה. קודם כל, התודעה של בני הזמן היא אכן של קריסה, קריסה רבתי.
של סמכות דתית, של פרקטיקות דתיות. וזה כמובן, ההיסטוריונים חייבים גם לפרש, גם לגבות, וגם להציג במחקר חברתי, נקודתי, במיקרו-היסטוריה, בכל מה שעדיין אין נושא שנראה כל כך מרכזי, אין עליו עדיין היסטוריה מגובשת שאפשר להתייחס אליה, ואפשר להשוות בין מקומות, בין אזורים, לא רק דמויות, לא רק פילוסופים, לא השקפות עולם שאת זה אנחנו מכירים, אלא באמת לראות את הדברים מתרחשים בשטח. ותשובה שנייה לשאלות הללו, כמו כבר בני הזמן, בניגוד למה שאומרים היסטוריונים היום או אידיאולוגים, לא בנו לחילון נרטיב חד צדדי. זאת אומרת, תזת החילון שלי היא המצאה תיאורטית. היא לא באמת מקולם, דעתם, חווייתם של בני הזמן. כי כבר בני הזמן בעצם לא השתמשו בנרטיב של קדמה ושחרור וניצחון ומהלך בלתי הפיך של החילון וניצחון האור על החושך, אלא זיהו את החילון כחוויה שמחייבת התמודדות קשה, יצירתית, עם תודעת עולם שהוא נטול אלוהים מכאן, שאיפה שלא לנתק את החוטים אל החברה לתרבות היהודית, זה גם אצל קפקא וגם אצל פיירברג, גם נחמן אומר, כן, אז באיזו דרך אני אתקיים עכשיו כחלק מעמי, וגם קפקא אומר, אולי יכולתי להתחבר איתך חיבור אל היהדות, וקפקא היה רומן כזה, אתם יודעים, גם היהדות, גם הציונות. כך שבעיניי, הסיפור הזה של החילון, יותר מאשר הוא סיפור לאומי, הוא סיפור קיומי, וגם אותו צריך לספר במאה ה-21, כי גם אם המאה שלנו היא כבר פוסט-מודרניסטית, הרי שהיא חסרת פשר ללא הכרת הפרק המודרניסטי, שבו יש לחילון מקום מפתח. תודה רבה.